Próbam. Does have to be careful from getting angry. בבית, עם האישה, עם הילדים, בעבודה, עם הדרייבר, לא לכעוס. בשביל זה האדם בא לעולם. מדוע? כי הכעס הוא מהגאווה. אדם כועס שלא שומעים לו, לא מוצא חן בעיניו, זה גאווה. כתוב בתלמידי אריזה שכל מה שאדם בא לעולם כאן זה להכניע את הגאווה. כל מה שיש איסורים בעולם... Saying that the reason why a person was brought into this world is to control his anger. Because that leads, anger comes from gaava. הראש שבה התחיל, כל האיסורים שיש בעולם זה בגלל הגאווה? כל האיסורים להכניע את הגאווה. אין סיבה.